ביחד נזדקן תחת עצוכם, יחד נגלה מכה, יחד נתרחק. היום אנחנו חיים פה בבית, בניין שהיה בית ילדים. עברנו אליו לפני 5 שנים, זה היה ביולי, בספטמבר, סליחה, רק באופן זמני, ונשארנו פה 5 שנים. אז כולם מוזמנים לאחוז כוסית יין, ואנחנו נרים לחיים ונתחיל. מי שטוב לא משמח שיצחק, חה חה חה, מי שטוב לא משמח שיצחק, חה חה חה. מי שטוב לא משמח, אני זוכרת את הסביון ואת המלחמה עליו בכלל ממקום אחר, לא מריכוז רווחה, אבל מבעלת חברים שאז הייתי, וזו הייתה מלחמה שמסתכלים עליה עכשיו, היא פשוט מצחיקה, והיא צריכה אולי ללמד אותנו איך אנחנו צריכים להסתכל על העתיד, עליו שכנראה כל דבר צריך לעבור כניסיון, ואי אפשר לקפוץ בלי ניסיונות. וכשפאתי התחילה, אז היה מאבקים נואשים, אם זה יהיה יומיים בשבוע או 4 ימים בשבוע, וזה לא היה קבוע, נכון? זה היה בתחילה יומיים? 4. ויומיים לא, ואחר כך, אחרי איזושהי תקופה, שאלנו את עצמנו, מה, איך אנחנו חשבנו שיום אחד אדם יבוא ויום אחד הוא לא יבוא? מה בדיוק הקטע? וכל כך מהר מסתכלים אחורה ולא מבינים איך הייתה החשיבה שלנו, לא שזה הייתה שלנו, זה היה תמיד תהליך של מאבק בין אנשים ש... הם קצת חלוצים בשטח, והם קצת אולי משוגעים באותו רגע נראים, ואולי מעצבנים את המערכת, אבל יש להם איזשהו חלום. ופאתי היא דוגמה של בן אדם עם חלום, ופה אני הולכת עכשיו לסגור את המעגל, יש לה עוד חלום. ואחד החלומות שלה ושלנו כבר הרבה שנים, ואני מקווה שאנחנו אולי סוף כל סוף מתקרבים לאיזושהי מציאות עם החלום הזה, זה עוד מקום שהוא גם כן איזשהו מפעלון לפנסיונרים, שאליו דווקא עוברים בגלל שקרה להם איזשהו אירוע גופני רפואי, אלא שפשוט מקום העבודה שלהם הם כבר לא יכולים להמשיך בו, הם מעל הגיל, או שאת התפקיד המסוים שהם מילאו הם כבר לא יכולים מבחינת הכישורים. ואנחנו נורא רוצים להקים איזשהו מפעל כזה, וזה החלום החדש שלנו, החדש ישן. יחד עם זה, אני חושבת שמה שיש בסביום ומה שיש באותו רעיון אחר שלנו, זה שכן, אני חושבת שהעבודה והיצירה היא נורא נורא חשובה, וזה לא נכון העניין הזה בעיניי, העניין הזה של פנסיה בגיל 65 ולהפסיק לעבוד. צריך להיות מודעים לדברים שאנחנו יכולים ולא יכולים, וללכת לכיוונים אחרים שלהם צריך להיות כתובת בקיבוץ או בכל מקום אחר בעולם. ואני חושבת שכולם בעולם מבינים את זה שהעשייה היא בעצם הבריאות, ותמיד צריך לעשות ותמיד צריך ליצור. חשוב מהכל לדעתי שהסביון הוא בית חם. הוא מקום פעיל, מקום עבודה, אבל מקום שבו החבר והרגשתו הטובה במרכז הדאגה. אכפת לנו אחד מהשני. הרגשת הבית והשייכות והחשיבות של כל אחד הן לא במקרה, אלא הן מגמה. יש כאן קשר וקשת. לי יש הרגשה שבסביון תמיד אפשר למצוא עם מי לדבר ועל מי להגיד מה שיש על הלב. לא רק הצוות, גם החברים בסביון דואגים אחד לשני, מתעניינים, ואם מישהו לא מגיע, מרגישים בחסרו. זה הכל באווירה, וזה בעיניי הדבר החשוב ביותר בסביון. הסביון הוא בהחלט מקום עבודה. חוץ מהעבודות של הסביון עצמו, הוא גם שלוחה של המגח לפעמים, של המתפרה, של מפעל המשחקים של תמר בר אילן ושל עוד ועוד. אנחנו מתחילים לראות דרככם שלהזדקן זו
הזדמנות להתחיל משהו חדש בחיים, להתעניין בדברים חדשים, להסתגל למצבים משתנים. שעדה כתבה אחרי שחודש וחצי המקום כבר פתוח. זה קרה באותו שבוע ואין בכך דבר תמוה. הראשונים ומגוונים הם גילויי החיים, ומבורך המקום שמחפש תשובה לצורכי כל הגילים, מצמיחה ועד ימי השיבה. כן, זה קרה באותו הכפר, באותו המקום. כאן בית שנחנך כפעוטון, ובקצה אחר, כמה צעדים מרוחק יותר, קם בית לקשישים מיועד לשיקום. הרבה פעלו כדי שפינה כזאת תקום, אך להגשמתה הובילה היד הנכונה והמבצעת של אפרת. לגביה, כך לדבריה, התגשם חלום, ואנחנו באי אותו המקום, מתבשמים מהאווירה שהיא שם יצרה. הכל כאן מותאם, כמעט מושלם. מי שטוב לא משמח, מי שטוב.